באמת לא משנה שכל החברים שלו מתגייסים והוא לא, בוא נניח שכל החברים שלו מתגייסים והוא לא, נניח. סיבה מאפשר. שנייה, מה התחלה? בוא נניח שכל החברים שלו מתגייסים והוא לא, נניח. נניח שזאת האמת. עכשיו, אז אמרנו, והוא יגיד, רע לי מזה שכל החברים שלי מתגייסים ואני לא. מה ההיגיון במשפט הזה? הרי לכאורה, זה שכל החברים שלך מתגייסים, זה לא באמת הסיבה שבגלל רע לך. כי אם נגיד היו דאש תופסים את כולם, גם היית אומר, כל החברים שלי דאש תפסו אותם אותי, לא. זה לא האמת. אז האם באמת השכל שאומר, רע לי בגלל שכל החברים שלי מגייסים אותם ואותי לא, האם באמת זה, אין איזה, זה סתם דיבור או שיש בו איזה היגיון בכל זאת? זה שהוא מרגיש שהוא עצמו חסר אלא. אתה הבנת מה, אני שאלתי. אני משיגן בזה. במה? בזה שהוא אומר את המשפט שכל החברים שלו מתגייסים והוא לא, האם יש באמת... כן, למה שלא יהיה בזה היגיון? מה השאלה שלי אבל בכלל? כן, יש בזה היגיון, מה הבעיה? שאלת, מה ההיגיון בזה ש... לא, לא שאלתי. שאל אם... האם אין בזה היגיון? האם אין בזה היגיון? שאלת אם באמת אין בזה היגיון? לא, אני שואל שאלה כזאת. היא אמרה, אנחנו ניסינו להבין למה הוא עצוב שהוא לא מתגייס. ואז היא תשובה ראשונה נתנה, כי כל החברים שלו מתגייסים והוא לא. בסדר? עכשיו, אז אמרתי שזה לא באמת הסיבה. למה? כי יש הרבה דברים שיכולים להיות, כי יכולים להיות דברים שכל החברים שלו יעשו והוא לא, והוא לא יסבול מזה. כל החברים שלי שנפצעו צריכים ללכת לרופא ואני לא. האם אתה סובל מזה שאתה לא הולך לרופא כמותם? לא. רגע. זה אומר שעצם זה שכל החברים כן והוא לא, זה לכשעצמו זה לא סיבה שיהיה לו רע, אלא מחויב שכנראה הוא חושב שזה מאוד מאוד טוב להתגייס וזה מאוד מאוד רע לא להתגייס. הדגש הוא על להתגייס, לא כל. הדגש... נכון. ולכן אני שואל, האם באמת המשפט שאומר כל החברים שלי כן ואני לא, האם באמת זה משפט שהוא סתם כיסוי? לא, יש לו עוד הנחת יסוד. אתה הבנת, מה אני שאלתי? כן, מה אני שאלתי? האם אין היגיון בכלל בזה שהוא אומר שחברים שלי מתגייסים ואני לא, זה רע לי בגלל זה? למה לכאורה שלא יהיה בזה? למה לכאורה שלא יהיה בזה היגיון? לא, תסביר אתה, כי... בגלל ש... לא כל הדברים שהחברים עושים, לאו דווקא זה יגרום לו להרגיש. נכון, אז כשהוא אומר רע לי בגלל שכל החברים כן ואני לא, האם זה סתם משפט או שיש לו איזה משמעות אמיתית? מה אתה חושב? יש לו עוד הנחת יסוד, אני חושב. עכשיו, איך הגעתי לשאלה הזאת? כי אנחנו אמרנו לה שזה לא הסיבה. אז אמרנו, זה באמת לא הסיבה? אז מה, בכלל לא הסיבה? אז זה לא הסיבה. זה לא הסיבה העיקרית או לא הסיבה בכלל? יש לו עוד הנחת יסוד שמה שהחברים עושים הוא שאם הוא יהיה שייך נגיד לקבוצה של החברים האלה והדברים שהם עושים זה יעשה לו טוב. אבל זה רק בגלל שהוא חושב שמלך התחילה זה טוב להתגייס. אם הוא לא חושב שזה טוב להתגייס, למה אפילו לו שכולם מתגייסים והוא לא, נכון? כשהנאצים גייסו את כולם לצבא, של למות, נגיד, אז גם היה לו רע מזה שהוא לא מגייסים אותו. יכול להיות שהוא חושב בפנים שלהתגייס, אם הוא היה תלוי רק בו, אלא לא צריך להתגייס. ובגלל שזה עם החברים, עם הקבוצה... אבל זה רק בגלל שמלך התחילה הוא חושב שזה טוב הגיוס לכשעצמו, אם הוא היה חושב שזה רע, הוא היה שמח. הוא אומר, תראה איזה כיף לי שכולם גייסו ואני הצלחתי לברוח. נכון? נכון? אז מה, זה לא נתן לי את זה. אם נגיד היה מצב שהוא היה חושב שלהתגייס זה רע עכשיו, אז הוא היה יכול להגיד איזה כיף לי שאני לא כמותם, נניח, נכון? אז השאלה היא האם זה שהוא מציין את החברים, כולם התגייסו והוא לא, האם זה אין איזשהו משמעות או שיש לזה איזה משמעות למרות שזה לכאורה אין איזה משמעות? יש איזה משמעות, כי ברגע שאומר כל החברים X, הוא רוצה להיות שותף, חלק... זה לא נכון אבל, זה לא האמת. הוא רוצה להיות... הוכחנו לך קודם שזה לא האמת. לא בכל המקרים, אבל אם זה היגיון... זה רק במקרים שבהם הוא חושב שזה טוב לכשעצמו. זאת אומרת, הוא יגיד כל החברים שלי זכו בלוטו ואני לא. אבל הכוח נובע מזה שהוא חושב שזה טוב לזכות בלוטו. אם הוא יגיד כל החברים שלי הפסידו את הכסף בבורסה ואני לא, רע לו מזה. למה אני לא הפסדתי איתם? אבל יש מקרים שהכל... רע לו מזה למה הוא לא הפסיד איתם? לא. תלוי מה המחויב שלו. רגע, שנייה, חכה, רגע. אני מפחד את זה שוב. שוש. עם המשפט, כל החברים X,
האם זה כסיבה ללמה רע לו, האם זה סיבה מוצדקת, או שזה סתם משפט שלא אומר כלום, ובואו נעבור לסיבה הבאה? זאת לא הסיבה במקרה הזה. אני אומר, זאת לא הסיבה... במקרה הזה. לא, זה כנראה לא זה הסיבה הזאת. אז אני אומר לך, זה כן הסיבה הזאת. שכל החברים והולו, רק המשפט הזה בפני עצמו... כן, זה כשעצמו יש לזה איזה משמעות, או שאין לזה שום משמעות? כי עובדה שזה כן מוצג כסיבה. נגיד שעכשיו שואלים מישהו, למה אתה עושה ככה וככה, נגיד, למה שמת מעיל? כי היה מעיל על הדלת. רגע, מה, זה שיש מעיל על הדלת, אחר לשים מעיל? נכון, זה לא, זה מסיבה אחרת, זה כי היה קר. אוקיי, אז זה שהיה מעיל על הדלת, זה לא הייתה הסיבה, יש סיבה אחרת. עכשיו, השאלה היא, האם באמת זה שהוא אמר סיבה, בגלל שכל החברים כן ואני לא, האם באמת זה פשוט לא סיבה נכונה, ובוא נחפש סיבה אחרת, או שיש בזה משהו. אני טוען שיש בזה משהו. מה יש בזה? הרגשה של שותפות. אבל זה לא נכון. לחלק, לא נכון לגמרי, או שיש משהו, כמה אחוזים שזה כן נכון? לא. כי ההרגשה של השותפות היא יכולה להיות סיבה רק אם מלכתחילה אתה חושב שזה טוב. שותפות. לדבר טוב. אתה, מה קדם למה? קודם כל היית צריך לחשוב שזה טוב שיגייסו אותך, שזה שיגייסו אותך זה טוב לכשעצמו, ואז אתה אומר, אני רוצה להיות שותף איתם בדבר טוב. גם יש שותף לדבר רע, רחם לצרה, מה שנקרא, וגם שותפות, אבל כולם ככה. בהנחה שזה בן אדם, שאם כל החברים שלו היו סובלים, והוא לא, הוא לא היה אכפת לו בכלל. יש כאלה שכן רוצים לסבול. בהנחה שזה לא היה אכפת לו. אני מסכים איתך שיש מישהו שיגיד, חבל ש... חבל ש... כן, בדיוק. אבל בוא נניח שזה מישהו שאומר, וואלה, אם זה הרע, לא אכפת לי. למה? מה ההיגיון? אני מנסה להבין את השאלה שלך. אני מנסה להבין אותה. מה התוצאה? מי ינסה להבין אותה? אני ינסה להבין אותה. אוקיי. אני ומוחי, זה אנחנו. בא הילד, אמר, בא הילד, שאלו אותו, למה רע לך? רק אני אשאל מה שאני... אני צריך להגיד בסוף שהציבה תלויה רק בחברים... אתה בסוף, בוא נתחיל מי שאתה לא צריך כלום. לא, רגע, לא בטוב והרע של הגיוס. זה צריך להיות תלוי בחברים. לא, אני אסביר את השאלה עוד פעם. בא הילד. בא הילד. ואמרו לו, לא מראה לך, אמר, כי כל החברים שלי מתגייסים ואני לא. ואז הורים לו, אז הורים לו, רגע, אבל אתה יודע, רגע, ואם כולם היו מוציאים אותם לאור גבותך, לא גם היית עצוב? הוא אומר, לא. אלא יפה, אז אתה רואה, זה לא הסיבה האמיתית, תביא את הסיבה האמיתית, תביא סיבה אחרת. נכון? יש פה לוגיקה נכונה, נכון. אבל השאלה היא, האם באמת, אז למה באמת הוא אמר את זה כאילו? זה באמת היה כמו להגיד סתם תשובה שאין בה שום קשר למציאות? האם זה שכל החברים שלו עושים את זה, והוא לא, האם באמת זה חלק מהסיבה שרע לו שהוא לא מתגייס או לא? מצד האמת, האם זה חלק מהסיבה או לא? כן. למה כן? חלק מהערך עצמי שלו קשור לזה. שוני. לא, לא, לא. אבל לא נכון. רגע, אבל אם זה הרע, היה אכפת לו שכל... מה שוני? הוא אומר, כל החברים שהפסידו ואני לא, היה לו רע מזה? זה גם, האם זה שוני? אם כל החברים הפסידו והוא לא, זה שוני. אבל הוא לא תופס את הצבא כמשהו רע. אז זה מה שאמרתי, זאת אומרת, בגלל שמלכתחילה הוא חושב שזה טוב. נכון. אז זאת אומרת שהסיבה שרע לו שלא גייסו אותו, זה בגלל שהוא חושב שזה טוב, אם הוא מגייסים אותו, זה לא קשור לחברים. נכון. אבל החברים זה גם... זה קשור לזה שהוא חושב שזה טוב להתגייס לצבא. אז זה בגלל שהוא חושב שזה לא מתגייס לצבא, לא בגלל שכל החברים כן והוא לא. לא, החברים זה רק תוספת, כי אולי הם מרגיש שהוא שונה מהם באיזושהי... אז מה אם הוא שונה מהם? אז מה, אבל אז מה אם הוא שונה מהם? הסיבה העיקרית זה כי הוא חושב שלהתגייס לצבא זה דבר חשוב, ומכאן הכל מתחיל. כי אם הוא לא היה חושב שזה חשוב, אז לא אכפת לו שהחברים שלו כן והוא לא. בדיוק, רגע, אבל אז מה מוסיף סיפור החברים? כל מה שאני חותר להגיד... סתם כיסוי כזה, לא? לא, שנייה, מה שאני חותר להגיד שזה לא יהיה נכון לומר שזה לא סיבה נכונה בכלל. זה מעצים את הסיבה הראשונה, זה לא סיבה נוספת. כן, כן. זה לא סיבה נוספת, זה מעצים. זאת אומרת, הוא חושב שזה חשוב, ואז שומר, וכל החברים שמתגייסים, זה כמו להגיד, וגם הם חושבים שזה חשוב, או כולם חושבים שזה חשוב. זה מעצים את הקודם, זה לא עומד בפני עצמו, אבל זה תוספת על הקודם. איך אתה יודע? לא, זה לא תוספת, זה לא תוספת. אני לא רוצה להגדיר את זה כעוד סיבה. שנייה רגע, שנייה, זה לא עוד סיבה. שהוא אומר, כל החברים שהתגייסו, זה כמו להגיד, כולנו חושבים שזה חשוב. שהוא אומר, הם התגייסו, זה כמו להגיד,
אוקיי, ואני חושב שזה חשוב, והנה אם הם התגייסו, זה אומר שגם הם חושבים שזה חשוב. ואם אף אחד לא מתגייס? שנייה, שנייה, והוא מושפע כשהוא אומר, כולם התגייסו, זה כמו להגיד, הם חושבים שזה חשוב, ולכן אני חושב שזה חשוב, ולכן ראה לי שאני לא מתגייס. אבל עוד פעם, מה שאני אומר, שזה, הסיבה הבסיסית היא, זה כי הוא חושב שזה חשוב. אלא מה, ברגע שהוא חושב שזה, עכשיו, אם הוא חושב שזה חשוב ולא מגייסים אותו, הוא ירגיש רע. אבל אם הוא חושב שזה חשוב, וגם חברים שחושבים שזה, וגם חברים שמתגייסים, זה כמו להגיד, גם הם חושבים שזה חשוב, כאילו זה חשוב, ובחברה שלנו זה נתפס כחשוב, ואז זה מעצים אצלו את התחושה שזה חשוב. זאת אומרת שכשהוא אמר, כל החברים שלי מתגייסים ואני לא, זה כמו להגיד, תראה כמה זה חשוב. אוקיי, זאת אומרת, זה שהחברים מתגייסים, זה מעצים את הסיבה הקודמת, זה לא הסיבה, זה, זה אחת ההוכחות לכך שזה חשוב, זה הנה כל החברים עושים את זה. ולכן באתי להגיד שזה לא תשובה שהילד אומר, בגלל שכולם מתגייסים ואני לא, זה לא סתם הוא הביא תשובה שלא קשורה לכלום ותביא בבקשה את הסיבה האמיתית, אלא הוא הביא את אחת, הוא הביא כביכול הוכחה או חיזוק לתשובה עצמה. התשובה עצמה אומרת כי כולם, שאתה חושב שזה חשוב. מה ההוכחה, את ההוכחות שלך שאתה חושב שזה חשוב? הנה, כי כולם עושים את זה, אז כנראה שזה חשוב. אני רוצה לשאול על ההפוך. יכול להיות שהוא לא יודע, הוא לא חשב, הוא ניטרלי, או שאפילו חשב שזה רע. עכשיו, בגלל שהחברים שלו חושבים שזה חשוב, הוא השתכנע וחושב שזה גם חשוב. נכון, זה מה שאני אומר. אז אני אומר עוד פעם, זה נכון, בסוף זה כי הוא חושב שזה חשוב. אם הוא לא חושב שזה חשוב, זה לא משנה אם החברים באים, הולכים, לא מעניין אותו. אבל, אז למה הוא בכל זאת מציין את החברים? כי החברים זה מוסיף לחשיבות. זה מעצים את הסיבה, זה כאילו אם נגיד הוא אומר, תראה, כי אני חושב שזה חשוב וגם כל החברים שלי חושבים את זה, אז זה היה ברור, אבל הוא כאילו דילג על החלק של אני חושב שזה חשוב, ושאר אמר כל החברים שלי חושבים את זה, אבל זה כאילו תוספת למה שהוא לא אמר. ומה שאלת בשביל להבין את הנקודה הזאת? זה שהוא חושב שהוא חשוב, זה היה ברור. אתה תנסה להתחבר לראש שלו, שהוא אומר, אני, למה זה? כי ככה וככה. האם זה בכלל לא מוסיף? האם זה מוסיף קצת? לא מוסיף בכלל? כאילו, אני אומר את זה, ואז הייתי... אבל גם המשפט, כל החברים של X, הוא משפט שיש בזה היגיון לפני עצמו. אני אומר, להגיד גם כל החברים שלי או איקס למשפט ש... וזה לכשעצמו זה לא אומר כלום, מה אכפת לך שכולם כן ואתה לא? זה לכשעצמו, האם... זה שכולם כן ואתה לא, זה אכפת לך? כן, אני אגיד לך באיזה מקרה... לכולם נתנו סתירה ולי לא. כן, אבל זה יכול להיות אכפת גם. כן, אבל במקרה הזה לא. כי זה לא בן אדם שהוא... תראה, יש בן אדם שאומר, אם כל החברים שלי מתים, אני גם רוצה למות. יש בן אדם כאלה, וזה גם לגיטימי. אבל בהנחה שלא מדובר על בן אדם כזה, אז הוא אומר, כולם כן ואני לא, מה אכפת לך? זה לכשעצמו, ואם לכולם היו מרביצים להם, אכפת, גם היית בוכה למה אתה לא. אם כל החברים שחומרים, אנחנו לא רוצים להתגייס וגייסו אותנו בעל כורחנו, גם היית מתבאס ללמה אותם גייסו ואותך לא. אלא מה, שהם אומרים שזה טוב שהם מתגייסים, ואז מזה אתה חושב שזה רע שאתה לא מתגייס. חלק מהסיבה שאתה חושב שזה חשוב שתתגייס, זה כי הם רוצים להתגייס. אולי זה כל הסיבה, אבל... גם יכול להיות. אוקיי. הלאה, אז מההתחלה, אז הוא עצוב, למה הוא עצוב? כי הוא לא מתגייס. מה אכפת לו שהוא לא מתגייס? למה מלכתחילה הוא רוצה להתגייס? אז אמרנו כל החברים, אז מה עם כל החברים? תחנו לו את האמונה שזה חשוב. כל חיה כנראה, שאני השתדלתי לא, אבל החברה עושה את זה מסביב. את השתדלת לא לטחון לו את המוח על זה, או לטחון לו את המוח לכיוון ההפוך? גם קצת, כמה שיכולתי, בלי לעורר התנגדות. לא, זה יפה, זה קודם, זה קצת. אחר כך רגע, למה רק קצת? טוב, זה מה שיכולתי. זה מה שיכולתי? טוב, לא רציתי לעורר התנגדות. נכון? אז מראש, תגידי מה שיצא וזהו. מה שהיה לי יפה. מה שהייתי יכולה. ומה האמת? אוקיי, עכשיו בוא, עכשיו, ומה האמת? למה את חושבת שהוא רוצה להתגייס? שהוא בערך העצמי שלנו, חושבת. דברי, מה הערך העצמי? הוא רוצה להרגיש טוב עם עצמו, הוא רוצה להרגיש טוב עם עצמו. כן, אבל זה כללי מדי, זה לא אומר כלום. אז בגלל שכולם עושים את זה... זה לא האמת אבל, זה לא בגלל שכולם עושים את זה. אוקיי, זה אולי, כי... עושים איזה סיפור, כאילו, זה נורא חשוב, זה נורא מועיל לחיים, זה... יודעת מה? לא, אז תנסחי את זה אחרת, הוא חושב שזה מועיל לחיים, ואחת הסיבות לכך שהוא חושב שזה מועיל לחיים, זה כי חברים שלו אמרו לו שזה מועיל לחיים. כן.
לא בגלל שאמרו לו שאתה מלחם. הוא רוצה לתרום למדינה וכל הסיפורים האחרים מסביב. בנוסף... פה, אבל השאלה היא זה מה הסיפורים שיש לו על, ה, על הלהתגייס, ובנוסף לזה, מה הסיפורים שהוא חושב שזה מספר עליו אם הוא מתגייס או לא. נגיד שיש לו מאחורי להתגייס סיפור שאומר שאם הוא יתגייס הוא יתרום למדינה ויהיה ככה ויהיה ככה. נניח. הוא יגן על המולדת. כן, אבל השאלה היא, אבל השאלה היא, השאלה היא אבל מה הסיפור שזה מספר לו על עצמו? כי אם הוא יגן על המולדת אז, מה הוא מנסה להשיג? מה חסר לו? הצלחה, הרגשה של ערך. סבב, עכשיו הוא מודע לזה? הוא מודע לזה שהוא רוצה להתגייס בשביל זה וזה וזה וזה, או שהוא מבחינתו רוצה להתגייס או להתגייס, או שהוא התגייס וזהו? לא חושבת שהוא מודע לזה. מה, כמו אוטיסט כזה? כאילו, זה מה שהוא רוצה וזהו? יש לי עמל שעורך קלות לזה. הוא לא מודע לזה, אולי ברמה מאוד שטחית. בסדר, אוקיי, עכשיו נשאל של הרגע. עכשיו, שהוא עצוב מזה שהוא לא מתגייס. הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה לא להיות עצוב, או הוא רוצה להתגייס? מה, או שהוא רוצה להיות עצוב? מה הוא רוצה בכלל גם כן? אומר, שלום רע לי. אני חושבת שהוא יותר רוצה לא להיות עצוב. את אומרת לו למה רע לך, או הוא אומר, כאילו הוא מתלונן לזה שרע לו? מה, הוא רוצה לא להיות עצוב? לא ברור, יש בן אדם שרוצה להיות עצוב. אולי, הוא אומר, אני אותו עצוב, אולי הוא יתבייש בעצמם, הוא לא יהיה עצוב. אגיד, לא, אני חייב להיות עצוב על זה, אני צריך להיות עצוב על זה, טוב מאוד שאני עצוב על זה, זה בכלל נותן לו ערך שהוא עצוב על זה. אז אני שואל, כי אם נגיד בן אדם רוצה להיות עצוב על זה, ואתה תגיד לו, רגע, מי אמר לך שאתה צריך להתגייס, הוא עוד יותר יסנא אותך. כי עכשיו אתה פוגע לו בערך, מה, אתה רוצה להגיד לי שאני לא רוצה להתגייס? זה בכלל יהיה עוד יותר חמור. עכשיו, הוא בא מתלונן. מה רע לי? הוא בא והתלונן על זה שאו שלא יגייסו אותו, או שיגייסו אותו לאיזשהו תפקיד שלא נראה לי. אוקיי, ואם יש אותו, ומה אתה רוצה? הוא לא יגיד אני עצוב. בסדר, התלונן, אוקיי, ומה אתה רוצה? אם משהו אותו, ומה אתה רוצה? אם אומרים לו, ומה אתה רוצה, מה הוא אומר? הוא רוצה להתגייס לתפקיד מעניין, או לא להתגייס בכלל. סבבה. אז הוא גם לא כל כך רוצה להתגייס, או שתפקיד שמעניין אותי, או לא להתגייס בכלל. אוקיי, נו, ואז? שואלים אותו, ואז, נו, ו... אני חושבת שהוא גם נפגע מזה שהוא כאילו ראה שהם נכנסים למחשב, הוא נכנס וראה את מה שכתוב שם, אז זה פגע בו גם במקום של הערך העצמי. אה, כולו מספיק טוב? כן. אוקיי. מה האמת? טוב בשביל מה שלא יודעת, רוצים בצבא. מה האמת? שהוא לא מספיק טוב בשביל מה שרוצים בצבא? לא. אולי כן. אולי. אז למה את אומרת שלא? לדעתי לא, אבל זה... למה לא? אולי כן. עכשיו הלכת לאופציה שלו, אולי כן. הכל יכול להיות. אה? הכל יכול להיות. נו, אז מה עושים עם זה? אז אפשר לבדוק מה האמת, להגיד לו מה האמת ולמה לא רוצים. בוא נראה מה הסיפור שהוא מספר. הוא אמר משהו בגלל למה לא רוצים, הוא הזכיר, הם לא רוצים לגייס אותי כי הוא הביא את הכי, או לא, שהוא לא הביא את הכי. הוא לא הביא עוד את הכי. הוא עוד בעלם, אני חושב, בכלל מה... מזה שלא... עוד כאילו פגוע, הוא היה נראה לי פגוע. אני מכירה אותו מספיק טוב בשביל להבין שכאילו... אוקיי, עכשיו... פגוע מזה שאמרו לו שאולי זה לא מתאים. עכשיו שימו לב, נגיד, אוקיי, אז לכאורה, אז מה צריך להיות הדיון? אז לכאורה, לאיפה זה צריך ללכת? ל... אז מה? מה זה משנה לך? אז מה, נכון? אז מה אני אבל רוצה להגיד על זה? למה זה... נניח שזה נכון, אבל האם זאת האמת? האם באמת לשם זה צריך ללכת? לא, צריך לראות, אולי באמת הוא לא מתאים, אז זה המציאות. מה אני שאלתי, רנדה? האם אפשר ללכת לכיוון? הוא בא, אומר לך, שלום, אתה יודע, אל תשאל, לא רוצים לגייס אותי. מה אתה אומר לו? אז יש שתי אפשרויות, אמרנו, נניח, שתיים לפחות. תקבל את המציאות. לא, לא שאלתי מה האסטרטגיה, מה אתה אומר לו במילים? מה אתה אומר לו? קודם כל לשאול, תחקר אותו, למה, מה קרה, למה אתה צריך וכו', כאילו למצוא את הסיבה. אה, שמה? למה אתה רוצה להתגייס? להתחיל משם, אוקיי, ולמה אתה רוצה להתגייס? להתחיל משם, שואל אותך. מה בן אדם אומר לך שהבן שלך בא, אומר לך, אתה יודע, רע לי, למה רע לך? הוא לא אומר, אל תשאל,
לא רוצים לגייס אותי, מה, מה אתה אומר לו? אז מה? אז לא רוצים לגייס אותך, מה... אוקיי, אז אתה הולך ישר להזמה? כן, מה קרה? סבבה. אז יגיד, רע לי. אני הבנתי אותך, הכל בסדר, יש עוד תשובות, חוץ מישר ללכת איתו להזמה? ומה רע בזה? מה רע בזה? יש עוד ניסוחים שונים של הזמה, מה רע בזה, מה זה משנה, מי אמר שאתה רוצה ללכת, וריאציות שונות של זה? למה אתה רוצה להתגייס? מי אמר שזה חשוב שצריך להתגייס? האם אתה בטוח שצריך להתגייס? האם זאת האמת שצריך להתגייס? לא, לא, לא. מה קרה, מה הם אמרו, מה ענו, מה ענית, מה היה, מה למה? עוד פעם, הוא אומר לך שלום רע, הוא אומר לך שלום, אל תשאל, נתנו לי תשובה שלא רוצים לגייס אותי. איזה תשובה נתנו? מה היה? למה אתה הולך לכיוון הזה? למה? למה לא ללכת לכיוון של, להגיד לא, אוקיי, אז מה? את זה אני יכול תמיד לרדת, רצוי יותר אחרי שהוא מבין את ה... אחרי שהוא יאבד את הדברים. בטוח, בטוח. אולי עדיף קודם להתחיל מהזמה, אחר כך להתחיל לשאול אותו מה וזה וזה. כי אם אני אתחיל אותו בהזמה, זה הרי רע לו. נו, אז זה שר תוציאות, אני אגיד לו הזמה. אה, אני אגיד לכל הזמה. כן, יופי, לא רוצים להגיד לו. לא, למה אתה אגיד לו יופי? טוב, נו, אז תגיד לו את זה, למה אני אגיד לו את זה? הוא רע לו, הוא עוד לא עיכל את ה... אז מה, אז אם נגיד לו, בוא תסביר לי למה לא רצו לגייס אותך, אין לו עוד יותר רע. אתה צודק ולכן, בוא נשאל אותו מה לא רצו ולמה לא רצו ואז נחפור לו עוד יותר במה שלא רצו, יהיה לו עוד יותר רע. כן, בוא נבדוק. אבל זה עושה לו עוד יותר רע, איך זה פתר לנו? לא, אתה אמרת בוא לא נגיד לו מיד את מה זה משנה, כי הוא עכשיו שקוע ברע, נכון? אז ואם אנחנו נחפור לו על איך אתה יודע שלא רצו, מה לא רצו זה יהיה, זה עוד לנו. לא, אני רוצה להבין למה רע לו מזה, זה כאילו... מה אתה אומר לו? הוא אומר לך, תקשיב, אל תשאל, לא. הסכימו לגייס אותי, מה אתה אומר לו? קודם כל אני אזדהה איתו שזה נכון זה רע. רע שלו... למה? אולי אל תזדהה איתו. לא, למה? מה האמת? יכול להיות שזה רע שאומרים לו את הדבר הזה. אני אמרתי שזה לא האמת, רק שאלתי למה אתה מזדהה איתו, אולי עדיף שלא תזדהה איתו. קודם כל הזדהות איתו. אה? קודם כל הזדהות אותו על מנת ל... למה קודם הזדהות איתו? אולי קודם כל לא להזדהות איתו. על מנת מה? על מנת להכיל את התחושות שלו. למה צריך להכיל את התחושות שלו? יש חוק שאומר תמיד להזדהות איתו? לא, לא חוק, במקרה הזה. למה? אבל למה אתה בוחר את האופציה הזאת? מי החליט? אולי עדיף לא להזדהות איתו? כי קודם כל כשאני מזדהה איתו, במקרה הזה, אז הוא יגיד, וואלה, הוא מבין אותי, שזה את התחושות שלי שרע לי. אם תתרכז. תתרכז, תתרכז. בוא נחליף את זה לשאלה שתתאים לו. אתה יוצא עם מישהי והיא מספרת לך, לא הצלחתי במבחן. בסדר? אז מה להגיד לה? זו אותה שאלה, רק תחליף את זה למשהו אחר. מה להגיד לה? אז מה? מה זה משנה? מה אכפת לך? איך לא הצלחת? לאיזה כיוון ללכת? מה אתה רוצה להגיד? שאלת למה היא לא הצליחה? אתה חושב שזה באמת התשובה האידיאלית? שאתה אומר, לא הצלחתי, למה לא הצלחת? כן, מה נכשלת? קודם אולי הייתה טעות. אולי אפשר לעשות איזה משהו, צריך לברר מה... אתה, רגע, אתה בטוח באמת שמישהו אומר לך, תקשיב, אל תשאל, לא הצלחתי במבחן, אני מיואשת, לשאול אותה למה לא הצלחת? על מה נפסלת? זה הכיוון הנכון בכל האופציות האפשריות להגיע למחרה הזה, למה לא הצלחת? אני חושב לא זוכר, אם אפשר. תמיד אנשים. ברגע שאתה אומר למה לא הצלחת, אתה יוצר איזושהי התנגדות. זה עוד יותר גרוע, מה זה למה הצלחתי? עוד יותר תהיה, כן, אל תשאל, הייתי שאני שונא את עצמי, נכון, לא למדתי, וזה לא בסדר, ותאשים אותך בסוף, לא שאתה גרמת לזה. ברור, בגלל שאני הייתי... מה זה למה? כי אתה אחראי, מה זה למה? אבל צריך לדעות, אני חושב. אז אני חושב, כדאי להיכנס פה לחקר האמת. מה זאת אומרת? קודם כל, כולם פה דרגו על שאלה פשוטה, למה אנחנו בכלל רוצים להשיג בדיון? מה אנחנו בכלל רוצים? שתאור אותנו, שהיא תרגיש שאנחנו הכי טובים, יוכל לעבוד דבר איתנו. שיהיה לו טוב. קודם כל, אנחנו רוצים לעשות על העם השני טוב. עכשיו, השאלה היא, בהנחה שאנחנו רוצים לעשות לו טוב, לאיזה כיוון אנחנו נלך? לכיוון של בוא נשאל אותו מה קרה, בוא נשאל אותו למה לא גייסו אותך, בוא נשאל, בוא נגיד לו למה אתה רוצה שיגייסו אותך. זה החלפי שאתה רצון שלו, שגורם לו לרצות את זה, ככה לדעת. אתה בטוח בזה? שאלה אם זה נכון מה שאתה אומר. אולי לחפש איזה יתרונות יש בזה שהוא לא מתגייס. כן, אבל בסדר, אבל השאלה מה להגיד לו, באמת להתחיל להגיד לו, תקשיב, אני מבינה אותך, אבל גם יש בזה יתרונות שאתה לא מתגייס, אפשר ללכת לכיוון הזה? שמה? מה? כל הזמן המחשבה תחזור. מההתחלה, רב בן אדם אמר שלום, רע לי, נכשלתי בטסט.
צריך להבין מה זה נכשלתי, לבדוק את העובדות, ולא פשוט. אתה פה בכלל? כן. יפה. או, כבר התקדמות. בוא נחזור לסיפור הגיוס, כי שם זה יותר דוגמה. כאילו יש שם, זה יותר חד. הוא אמר, שלום, רע לי, לא גיסו אותי. לא אומר, אני אומר, אל תשאל מה קרה, לא גיסו אותי. אוקיי, מה המשפט, עכשיו, בהנחה שאנחנו רוצים שיהיה לו טוב. מה שאנחנו רוצים, שיהיה לו טוב. מה המשפט הבא שאנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות בעצם? לאיזה כיוון ללכת? הזדהות ו... הזדהות, אולי לא להזדהות. מחויב של הזדהות, אולי לא. זה גם לא נכון, מי החליט את זה? רגע, אולי זה לא בטוח שהוא בכלל, שמה שהוא אומר זה נכון. אולי אנחנו יכולים לדעס אותו, אולי... אז מה נעשה? נשאל אותו מי אמר שזה נכון? ואז הוא אגיד, ראיתי במו עיניי, הרגו את המשפחה שלי. מי אמר זה נכון? ראיתי אותם, רוצחים אותם. עכשיו העצמת לו את התחושה של הרצח. שמת לב, כי לדוגמה, אם אתה שואל אותו מי אמר שזה נכון, זה יכול להפוך לו התשובה של... כגישה, אם מישהו אומר לך קרה לי דבר רב, ושאל אותו מי אמר שזה נכון, כשהוא מספר לך מי אמר שזה נכון, זה יכול להעצים לו את התחושה של הסבל, כי הוא עוד יותר נזכר בזה שזה נכון. למה לא נתח את המשפט שהוא אמר, לא גייסו אותי, ספר לי מה אתה מתכוון לזה, לא גייסו אותי. אתה צודק, אבל למה ללכת לכיוון הזה, למה לא להגיד לו אז מה? בוא נתחיל ישר מאז מה. לא, כשאתה אומר לו אז מה, זה ישר אתה מתנגד לו, ואצלו זה מעלה את ההרגשה של החיסרון. למה מתנגד לו? ומי אמר שזה מעלה את החיסרון? אולי זה יעשה לו יתרון. אולי אם תגיד לו אז מה, אגיד, וואלה, נכון. לא, אז מה, זה אומר שהסכמת עם מה שהוא אומר. ברגע שאתה אומר לו אז מה, הסכמת, אבל יכול להיות שהוא מפרש דברים לא נכון בכלל. גייסו אותי, לא גייסו אותי, זה פרשנות של משהו. בסדר, הוא אומר לך, לא הסכימו לקבל לגייס אותי, נו. מה זאת אומרת לא הסכימו? אבל השאלה, האם באמת המשפט הבא שאתה צריך להגיד לו זה מה זה אומר? לא, דיברתי לא מה זה אומר. לא, אני רוצה להבין את העובדות. למה? כי אתה לא מבין את העובדות? בהנחה שאתה מבין את העובדות. לא, אני לא... אוקיי, ואז מה נגיד, הוא יגיד לך, ראיתי ששלחו לי הודעה, לא רוצים לגייס אותך, בסדר? אז נגיד שהוא התחיל את הסיפור בשלום, אל תשאל, שלחו לי הודעה שלא רוצים לגייס אותי. אז מה? כבר התחיל את הסיפור הזה, כבר סיפר לך אותו, מה עכשיו? אז מה, הכי טוב. מדהים, בוא נניח ששאלת אותו מה קרה והוא סיפר לך מה קרה, נו, מה השלב הבא? תגיד לו, הפסד שלהם. זה העתק, זה לא לא תפר. כאילו, המהות היא... אני אמשיך לשאול אותו. האם זה סופי, האם בטוח שזה המחקר כבר... אבל השאלה אם הגישה שלך ששואלת אותו אם זה בטוח זה סופי, היא עשתה לו יותר טוב או פחות טוב. אני אומר לו תקווה. מה כולם מדלגים פה? אה? הייתי אומר לו אז מה. זה מה שאתה אומר, מי אמר זה נכון, שזה מה שעדיף. אז מה, ואז הוא אומר למה. חברה שלך נגיד אומרת לך, נגיד למה איחרת, אז מה? למה לא? למה לא אותו דבר? אבל אני אגיד לה, אז מה? רגע. יש מצבים שאתה צריך להגיד אז מה באמת. ואז היא אומרת, נכון, אז מה? תלוי, זה לא בכך, זה לא בכך זה תהיה תשובה רעה או טובה. מה כולם דלגו פה? מה הייתה השאלה הקודמת שכולם דלגו עליה? מה אנחנו רוצים להשיג? אנחנו רוצים שיהיה לו טוב. אז מה אנחנו צריכים להגיד לבן אדם כדי שיהיה לו טוב? לא נכון, לא נכון, שזה אומר את מה שהוא רוצה לשמוע, את מה שהוא רוצה לשמוע, את מה שהוא רוצה לשמוע, כשמישהו אומר לך, שהילד אומר לך, תקשיב, רע לי שלא רוצים לגייס אותי, אתה יודע, לא בטוח שגייסו אותי, רע לי שלא גייסו אותי, רע לי שאולי לא גייסו אותי, רע לי שלא עברתי את הטסט, רע לי שאיחרת, רע לי שאבא שלי מת, רע לי שאבא שלי לא מת, רע לי שהוא חולה, רע לי משהו, רע לו ממשהו. ועכשיו, יש לך הרבה דרכים, הרבה דברים מה להגיד לו, אתה יכול לבוא בשאלה של אז מה, או למה זה משנה, או תקבל את זה, או אל תקבל את זה, או להזדהות, או לא להזדהות, יכולות להיות הרבה תשובות אפשריות לסיטואציה כזאת. מה שאתה צריך לענות זה את מה שהוא רוצה לשמוע. בהנחה שאתה רוצה לעשות לו טוב, יש, אני רוצה שהוא יחשוב משהו מסוים, ואז זה תהיה שאלה אחרת. אם אני רוצה שהוא יחשוב שזה טוב שאבא שלו מת, מה להגיד לו? זה כיוון אחד. אבל בהנחה שאבא שלו מת, ואתה בא לנחם אבלים, ובוא נגיד, ניקח את זה נגיד לניחום אבלים. בניחום אבלים יש תמיד את הדילמה עד כמה להזדהות, ועד כמה להגיד לו לא להזדהות. כאילו, אתה יכול לבכות איתו ביחד, אתה יכול להגיד לא לבכות בכלל. אתה יכול להגיד לו, טוב, תראה, הוא היה מבוגר, ואתה יכול להגיד לו, נכון, חבל שהוא מת. כאילו, יש פה שני כיוונים. והשאלה היא זה מה להגיד. אז התשובה היא שאתה צריך להגיד לו את מה שהוא רוצה לשמוע, כפי כמה שהוא רוצה לשמוע. ולכן, עכשיו, יכול להיות שיש בן אדם שמה שיעשה לו טוב,
זה שתגיד לו, נכון, זה מאוד מאוד חבל שאבא שלך מת, זה מאוד מאוד גרוע, זה מבין אותך. ואותו בן אדם, אם אתה תגיד לו, תקשיב, אבל תתנחם בזה שככה וככה, זה יעשה לו רק, הוא בכלל רצה לשמוע משהו אחר. ולכן גם פה כשהילד אומר, תקשיב, לא גיסו אותי, קודם כל אנחנו לפני לשאול אותו, אז מה? או מה זה משנה? שזה פתרון אפשרי. צריך לנסות להבין מה הוא רוצה, מה הוא רוצה לשמוע. מה הוא רוצה לשמוע? כן? עכשיו שנייה, רגע אחד, עכשיו. איך אתה שואל אותו מה הוא רוצה לשמוע? איך אתה יודע מה הוא רוצה לשמוע? אז פה מתחילים בלגשש. אז קודם כל, כנראה, אתה תשאל אותו שאלה יותר כללית, גנרית, על אוקיי, מה זה אומר? שאלה כללית. ואז אתה תנס, נגיד, לדוגמה, אומר, נגיד, אל תשאל, לא רוצים לגייס אותי. וואלה, באמת, מה קרה? משהו כללי. ואז מנסים לדלות במשהו, מהתשובה שהוא נותן, לראות, אוקיי, מה הוא מרגיש לגבי זה, מה הוא חושב לגבי זה. אם נגיד הוא אומר, אני רוצה שיגייסו אותי. זאת אומרת שהפוקוס שלו כרגע נמצא על בוא תעזור לי. זה שלא גייסו אותי ואני עצוב מזה, ברור שהוא רוצה לגייס. לא, אבל כשאני שואל אותו, ומה אתה חושב על זה, נגיד, יכול להיות שהוא יגיד, כן, אתה יודע איך אני מבואס מזה שכל החברים שלי מתגייסים ואני לא, אז בעצם זה אומר לי שלא אכפת לו מגייסים אותו או לא. מה שאכפת לו זה למה החברים שלו כן והוא לא. אז אולי אני אלך לכיוון אחד. יכול להיות שפתאום יגיד, אני לא מוכן שהם יתייחסו אליי ככה, ואז אני מבין שבכלל מה שמפריע לו זה איך מתייחסים אליו. כאילו צריך לנסות להבין מה הוא רוצה, מה המחויב שלו. אבל אם אתה יודע שהטוב שלו תלוי ב... נגיד אתה ספציפית, איזושהי הבנה שהוא יבין לגבי החיים שלו שתעשה לו טוב, וזה לא מה שהוא רוצה לשמוע? זה לא משנה, לא הבנתי, לא משנה. אם יש פער בין מה שהוא רוצה לשמוע לבין מה שבאמת יעשה לו טוב. לא, זה באופן יחסי, הוא בן אדם, יש קודם כל מה הוא רוצה לשמוע. כשאתה הולך למתקשר, מה שהמתקשר עושה, זה מנסה לראות מה אתה רוצה לשמוע ואומר לך. זה מה שהוא עושה. אבל אתה באמת... ואם אתה גם במצוקה ואתה מבולבל, אתה גם תחשוב שאומר לך את מה שאתה רוצה לשמוע, הוא יגיד לך דברים גנריים, הוא אומר לך בדיוק מה שרצית לשמוע. אוקיי, זה כמו שהיה פה איזה מישהו שאמר לי, שהוא שיקר לאקסיט שלו באיזה משהו, אז הוא הסביר לי שהסיבה שהוא שיקר זה כי הוא התייעץ עם איזה רב, שהרב אמר לו, תקשיב, אני אתן לך שלושה סימנים, שאתה יודע שכשזה יקרה, אז אתה יודע שהיא רוצה להיפרד ממך משהו, ואת שקר לה לזה משהו. מה הסימנים? אחד, שהיא פתאום תהיה קרירה אליך, שתיים, שהיא תריב איתך לפעמים, כאילו משהו כזה, אבל זה סימנים גנריים, כי ברור שאם היא רוצה להיפרד ממך, אז היא תהיה ככה וככה וככה. אבל זה בן אדם שזה פעם ראשונה, חברה שלו ראשונה, בת 20, אז כאילו, זה הוא לא יודע, זה בין לו סימנים, הנה איך שהם התגשמו, צריך לעשות מה שהרב אמר לו. אבל זה סימנים גנריים שלא אומרים כלום. אוקיי, כאילו אם יש, תהיה, פתאום, לפני שתהיה רטוב, תראה שורד גשם מהשמיים. בסדר, כאילו זה לא... אבל עוד פעם, אני אומר, הרעיון זה לנסות לדלות, תראה, אין פה תשובה חד משמעית. עוד פעם, יש מה בא לך להגיד לו, ויש מה אתה רוצה שהוא יחשוב, ויש מה, בהנחה שאתה רוצה שיהיה לו טוב, מה להגיד לו. כי מה שאני אמרתי לקודם, ללכת לכיוון של מה זה משנה, תלוי הוא, יש, תלוי מה הוא רוצה, אולי הוא רוצה שנגיד לו, נכון, זה מאוד מאוד גרוע, בוא נלחם על זה, אולי מה שיעשה לו טוב בחיים, זה דווקא התשובה שאומרת, נכון, אתה צודק, זה לא הוגן, אנחנו נלחם ונעשה את המאמצים בשביל לראות איך אפשר לשפר את הדירוג שלך בשביל שתוכל להתגייס. אולי זה מה שהוא רוצה לשמוע. ואם אני רוצה שהוא לא יהיה חשב? אני יודע שהוא רוצה את זה. זה נושא אחר. בהנחה שאני רוצה שהוא לא יתגייס, מה אני צריך לעשות? זו שאלה אחרת. אבל אני אומר, בהיבט שאתה רוצה שיהיה לו טוב, אתה צריך לנסות להבין מה הוא רוצה. עכשיו, אז גם שואלים אותו מה אתה חושב על זה, ואז מנסים לראות לאיפה רוח נושבת, מה הוא רוצה. דבר נוסף, גם אפשר, יש עוד דרך. ברגע שיש לנו, נגיד, כמה תשובות אפשריות, אפשר לענות לו מכל תשובה קצת ולראות איך הוא מגיב. לדוגמה, תראה, ואתה חושב שזה, וכמה גרוע אתה חושב שזה, נגיד, ואז רואים מה כמה הוא מגיב לשאלה הזאת. או נגיד, ואיך אתה חושב שזה השפיע עליך, נגיד, בחיים, או אתה חושב שזה מה, אתה באמת חושב שזה יתקע אותך בחיים, ואז דרך זה לנסות לראות, האם הוא רוצה שאני אגיד לו, כאילו האם הוא יזרום עם הכיוון של כן, ברור, זה חייב לתקוע אותי בחיים, כאילו האם יכול להיות שאולי חלק מהדימוי, זה שהוא רוצה להתגייס, זה בעצם, הוא מקבל ערך מעצם זה שהוא רוצה להתגייס בכלל. או לדוגמה, שהוא יגיד, כן, אני לא יודע, אני, כאילו, יכולות להיות הרבה תשובות שמהם אפשר להבין רגע, האם הוא פתוח לתשובה הזאת, הוא לא פתוח לתשובה הזאת, איזה תשובה הוא רוצה לשמוע, איזה תשובה הוא לא רוצה לשמוע.
אבל גם אם נאמר שכל התשובות נכונות, נגיד, אבל כאילו נכונות, אבל לא בהכרח שזה מה שהוא רוצה לשמוע. לא בהכרח שמה שהוא רוצה זה שתגיד לו שזה לא משנה, לא בהכרח שהוא רוצה את זה. מה אתה רוצה להגיד? אבל אני, לא נראה לי שהתייחסת, אז אני מעלה את זה שוב, בסדר? נניח שיש כוס מיץ, והוא רוצה את הכוס מיץ, אבל יש ברעל, אתה יודע שהוא לא רוצה למות. אתה יודע שאם הוא ישתה את הכוס מיץ הוא ימות. אתה לא תיתן לו את הכוס מיץ. לא, אני אגיד לו שיש בזה רעל, אני אסביר לו שיש בזה רעל. אז אתה לא תיתן לו תמיד את מה שאתה רוצה. לא ייתן לו, לא, אבל אז, שנייה. יש, האם אני רוצה שיקרה משהו מסוים. בהנחה שאני לא רוצה שהוא ימות, אז אני לא אתן לו את הקוס מיץ, כי אני לא רוצה שהוא ימות. אבל פה זו הייתה שאלה אחרת, בהנחה שאני... הוא לא רוצה למות. מה אני רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה שיהיה לו טוב כפי מה שהוא רוצה, אני רוצה שיהיה לו טוב כפי מה שאני רוצה, מה אני רוצה עכשיו? אני רוצה שהוא יהיה לו טוב כפי מה שהוא רוצה. לא כפי מה שאני חושב שזה טוב לו. אתה מבין את ההבדל? בקוס מיץ אתה לא רוצה שהוא ימות. בהנחה שהוא גם לא רוצה למות, וגם אתה לא רוצה שהוא ימות. לכן אתה לא תביא לו את קוס המיץ, כי יש ברעל, למרות שהוא לא יודע שיש רעל, ולמרות שהוא לא מוכן להשתכנע, אתה עדיין לא תביא לו את קוס המיץ. כי אתה לא רוצה שהוא ימות. אבל אם לדוגמה, וחוץ מזה, במוות יש עוד פרדוקס, כי כאילו אם הוא ימות כבר אין משמעות לכלום. בסדר? אז איך עשית לו טוב אם הוא כבר מת? אתה הבאת פה איזה דוגמת קיצון, שאם הוא כבר מת, אז זה לא טוב לו. אבל בהנחה שהוא רוצה להיות מאושר, יכול להיות שמה שהוא רוצה לשמוע, זה תשובה אחרת. אם נגיד לדוגמה, נגיד, חברה שלך אומרת לך למה איחרת, יכול להיות שהיא רוצה שתתנצל, יכול להיות שהיא רוצה שתגיד לה, אז יכול להיות שהיא רוצה שתגיד לה שאתה לא מתנצל, יכול להיות שהיא רוצה שתגיד לה שזה משנה, יכול להיות שתגיד לה לא משנה, יכול להיות מלא אפשרויות. ולכן החוכמה זה לדעת מה הבן אדם השני רוצה לשמוע. מה אתה רוצה להגיד? אם הוא בא ואומר, אני רוצה לדעת את האמת. אם הוא בא ואומר, זה מה שהוא רוצה לשמוע. את האמת לגבי מה? אבא, את האמת לגבי מה? רוצה לדעת את האמת, את האמת לגבי מה? למה איחרת? לא, סתם רק שזה נגיש. לא הבנתי. היא שואלת אותו למה איחרת? אוקיי. והיא רוצה לדעת את האמת. איזה אמת? זהו. מה, לא הבנתי, מה האמת? איזה אמת? מה קשור האמת עכשיו? באמת הוא החל. אולי רוצה ש... מה היא באמת רוצה? מה באמת? מה אתה רוצה להגיד? שאלה אחרת. לא מתכסה לך. נו? היא שאלה, מישהו רוצה משהו והוא מתבאס שהוא לא... מה להגיד לו? אה? אוקיי, ואז היא שאלה מה להגיד לו? מה לעשות איתה? ואז אתה אומר, תלוי מה הוא רוצה, תלוי מה הוא רוצה לשמוע. נכון. זו התשובה שלך. אבל זה כאילו לא עונה על השאלה. כאילו זה מה שהיא שאלה. קודם כל, אם זאת התשובה הכי קרובה לאמת, מה אתה רוצה שנשקר אותה? לא, בסדר, אבל אני רק רוצה לסכם את זה ככה. אז היא שואלת איך לעזור למישהו שלא... בוא נניח שמישהו אומר לך, אני רוצה להכניס פיל בתוך אור של מחט. והתשובה היא שאין לזה תשובה. אבל אתה יכול לספר לו כל מיני שקרים שכשהוא ינסה אותם הוא יבדוק וזה לא יעבוד. לא, אומר לך, זה מה שאני רוצה, תמצא לי איך. והתשובה היא שאין דרך. מה עדיף? שתגיד לו אין דרך ואז הוא יגיד טוב, אז לא נתת לי תשובה איך אפשר, או שתגיד לו איך אפשר וזה לא באמת יעבוד לו, מה עדיף? זה לא משנה. אה? זה לא משנה. תלוי מה אתה רוצה. אוקיי? אז אתה אולי תגיד, אוקיי, בוא נעשה לו טוב, בוא נגיד לו איך, אבל זה לא יעבוד לו. היא שואלת כגישה, היא אומרת מה אני צריכה להגיד לו. עכשיו יש הרבה רעיונות מה להגיד לו, אבל לא בהכרח שצריך ללכת על הכיוון של... היא המחויב שלה שיהיה לו טוב. בהנחה שזה המחויב שלה, טוב לפי הראש שלו, איך הכל התחיל? אמרנו, מה זה בכלל משנה לו? אבל השאלה אם יש לו אינטרס לשמוע את זה, שאני אומר בכלל רוצה לשמוע את זה, יכול להיות שלא בא לו להטיל ספק. אולי יש לו רצון והוא לא רוצה להטיל בו ספק, אולי הוא רוצה להתגייס והוא לא רוצה להטיל ספק ברצון שלו להתגייס. ואם זה משהו כזה? ואם זה משהו כזה? אז נשאיר את זה ככה. יכול להיות שהוא יקבל ערך מהמחשבה, יכול להיות שהמחשבה שלו שאומרת, אני רציתי להתגייס, לא לו כשעצמו נותן לו ערך. למה להוריד לו את זה? שישר. אבל ביחס למרוץ, זה מוריד לו את הערך. כשהוא רוצה להתקדם והוא לא מצליח, אז זה מוריד לו את הערך. לא, אבל השאלה מה האלטרנטיבות שלו. אולי הוא, ברגע שלו, מרגיש טוב מזה שהוא רוצה להתגייס, ושלא מגייסים אותו ושרע לו מזה, הוא יותר גאה בעצמו על זה שהוא רוצה להתגייס ושרע לו מזה שלא מגייסים אותו, מאשר אם הוא יגיד וואלה אני לא רוצה להתגייס, אז הוא עכשיו בכלל תראה איזה
איך אני לא שווה כלום שאני אפילו לא רוצה להתגייס? אבל באופן יחסי הוא היה מעדיף כן להתגייס. באופן יחסי הוא היה מעדיף כן להתגייס. זה נכון, אבל השאלה היא ביחס לאלטרנטיבות כרגע, ממה הוא יקבל יותר ערך. יכול להיות שהוא יקבל ערך במחשבה שהוא נלחם כדי להתגייס. יכול להיות שבראש של המחשבה שאומרת, אני אלחם עד שיגייסו אותי, זה מה שייתן לו ערך. אז שיילחם, שיגייסו אותו. אנשים עם תפיסות מסוימות בכל סוג של חשיבה, אפילו דת ודברים כאלה, הם מזוהים עם הדברים שמאמינים בהם, והם רוצים... השאלה עד כמה הוא פתוח לשמוע עוד דעות, עד כמה הוא רוצה, מה הוא רוצה יותר, האם הוא אומר, אני תוציא אותי, יש בן אדם שאומר, תקשיב, אני... יש נגיד בן אדם, נגיד שיש לו איזה חרדה, אז אוקיי, כמה אתה רוצה לצאת מהחרדה? מה אתה מוכן לשלם כדי לצאת מהחרדה? יש בן שאומר, אני לא אכפת לי מה, רק תוציא אותי מזה. אוקיי, אז סבבה, לא אכפת לך מה, אין בעיה. אז מעכשיו אתה בשביל לצאת מזה, אתה צריך לסנוא את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל לא אכפת לי, תשכנע אותי לסנוא, תסביר לי, אני אסנא, אני רק אצא מהחרדה. יש בן שאומר, לא, אני דווקא טוב לי שיש לי את החרדה הזאת, אם זה במחיר שבשביל שלא להיות בחרדה, אני צריך לוותר על מחויבים מסוימים, תשאיר אותי במחויבים האלה. ואז הוא מבין שהוא מקבל בתמורת המחויבים האלה, גם זה לגיטימי. כן, אבל כאן נתנה את האינפורמציה שזה בן אדם שהוא מורל כאילו על הצבא, אנשים שטפו לו את המוח, זה מאמין לסיפורים, זה מה שהוא רוצה, הוא לא עכשיו מתחיל להתספר. לא, יש בן אדם, קודם כל הוא לא כל כך מורל, אם הוא היה מורל, הוא אומר אני אלחם בכל כוחי, הוא לא היה אומר אם לא יגייסו אותי, אז אם לא יגייסו אותי למה שאני רוצה, אני לא אתגייס בכלל, נכון? זה מה שהוא אמר, נכון? הוא אומר, אם להגעשו אותה, לא אתגייס בכלל. אדם שמורעל, כל כך רוצה לתרום, לא אתגייס בכלל. גם זה לא יודע למה הוא מתכוון. יכול להיות שהוא אומר, ברור שאני אתגייס. אני סתם אמרתי את זה כדי להבין. כל מה שחתרתי להגיד, מה שניסיתי להגיד, צריך לראות מה הוא מרגיש, לנסות להבין לאיפה הוא רוצה שיקחו את השיחה. עכשיו, יכול להיות שאת אישית עם עצמך, תגידי, אני רוצה שהוא יחשוב X. אז אנחנו נוביל אותו למה זה משנה, ולמה זה מפריע לך, או אתה רוצה שזה יפריע לך, או היית שמח אם זה לא מפריע לך. נדבר, נראה, ונוביל אותו לאיזה כיוון שאנחנו רוצים. אבל אפשר לדבר, לראות מה, אבל יש גם את הזווית של בוא נראה מה הוא רוצה לשמוע. בהנחה שלנו אין העדפה מה להגיד לו, את צריך לראות מה הוא רוצה לשמוע. עכשיו, איך לראות מה הוא רוצה לשמוע, אז... אם הוא היה פה, היה אפשר לדבר איתו, והיה אפשר אחר כך לראות איך אני ידעתי מה הוא רוצה לשמוע. כי היה אפשר להגיד לו קצת מכל תשובה ולראות לאיפה הוא רוח נשבת, היה אפשר לתפוס אותו באיזה מילה ולעשות איזה משהו, לעשות חישוב לאיפה מה הוא רוצה לשמוע. אבל כגישה, תנסה לראות מה הוא רוצה לשמוע. מה אם אתה מדבר עם... אני אתן דוגמה אחרת, נגיד. עכשיו הייתה מישהי לדוגמה, הייתה מישהי, זה עובד כזה דבר, יש מישהו שהיא לא רוצה לדבר איתו, אוקיי? נפרדה ממישהו, עכשיו היא לא רוצה לדבר איתו. למה היא לא רוצה לדבר איתו? כי היא רוצה להיות ידידה, זה עובד ככה, היא רוצה להיות ידידה שלו, אבל לא רוצה להיות בן זוג שלו, הוא רוצה להיות בן זוג שלה, בסדר? זה הסיפור. עכשיו, היא אומרת לו, בוא לא נדבר, אני לא רוצה שנדבר. עכשיו, אבל היא, ואז היא אומרת לו במשפט, תקשיב, אבל... אל תשחק אותה שאני יודעת שאתה לא יכול בלעדיי, או משהו כזה, אני יודעת שאתה לא יכול בלעדיי. עכשיו, איזה משפט היא רוצה לשמוע? כי מצד אחד, היא לא רוצה לשמוע, אני לא יכול בלעדיי, כי זה מלחיץ אותה. מצד שני, היא גם לא רוצה לשמוע, אני יכול בלעדיי, כי אז זה מוריד את הערך שלה. כאילו, שתי התשובות היא לא רוצה לשמוע, אז מה היא רוצה לשמוע? שימשיך לדבר איתה. אה? רגע, אתה הבנת? נגיד, אוקיי, אז המקרה הוא כזה עוד פעם. מצד אחד, אם הוא יגיד לה, אני לא יכול בלעדייך, אין לי אפשרות לחיות בלעדייך, מצד אחד זה נותן לה הרבה מאוד ערך, כן, וואלה, הנה, בן אדם לא יכול בלעדייך, מצד שני, זה מלחיץ אותה, כי היא לא רוצה להיות בת זוג שלו. עכשיו, במובן נוסף, הוא יכול להגיד לה, תראי, מה פתאום, אני יכול בלעדייך, אין לי בעיה, ואז זה מוריד את הערך שלה, היא מדברת איתו רק בגלל שהוא אומר לה שהוא לא יכול בלעדיה. אז עכשיו, שהיא אומרת לו, נגיד, אל תשחק אותה, אתה לא יכול בלעדיי, אתה לא מסוגל בלעדיי, מה הוא צריך עכשיו להגיד לה? יכול בלעדייך, אבל אני אוהב... מה? יכול בלעדייך, אבל... מי אמר שזאת התשובה? רגע, יכול בלעדייך, אבל אני אוהב להיות איתך. אולי זו תשובה גרועה, אולי זו התשובה שאתה רוצה שהיא תחשוב, או שאתה רוצה לחשוב, אז אתה אומר מה שאתה רוצה שהיא תחשוב. זו תשובה שחצי חצי. מי אמר שזה נכון, אבל? אבל מי לא רוצה לדבר עם מי לא? עוד פעם, מההתחלה. יש בחורה... היא זאת שרוצה להיות בקשר איתו? לא, מההתחלה. בחורה ובחורה, כאן הבנו? עכשיו היא,
לא רוצה אותו בתור בן זוג, גם הבנו? היא רק רוצה... הם היו חברים והם ילדו? כן, היא לא רוצה אותו בתור בן זוג. בסדר. עכשיו, כל פעם, עכשיו, אם הוא יגיד למשפטים בסגנון של אני לא יכול בלעדייך, אני חייב להיות איתך, החיים שלי לא אין לה משמעות, מצד אחד זה מעלה את הערך שלה, אבל מצד שני היא אומרת, כן, אז מה, אני מחויבת לה עכשיו, לא רוצה את זה, נכון? עכשיו, אבל מה לעשות שהיא גם מקבלת מזה ערך? עכשיו, שהיא אומרת לו משפט בסגנון של אל תשחק אותה, אתה לא יכול בלעדיי, אני יודעת שאתה לא יכול בלעדיי. עכשיו, הוא מסונדל, כי אם מגיל הנכון לא יכול בלעדייך, אז הוא ידפוק את עצמו, ואם מגיל אני יכול בלעדייך, הוא גם ידפוק את עצמו. השאלה מה הוא רוצה להשיג? הוא רוצה להשיג את הכי... הוא רוצה שיהיה לה טוב, הוא רוצה בהנחה שהוא רוצה לתת לה את התשובה שתעשה לה הכי טוב. הוא רוצה, למה הוא צריך לעשות לטוב, אם היא לא רוצה להיות איתו? מה אמרתי? הנחה. יפה, ככה. הנחה. אתה אמרת ככה? ככה הוא רוצה. ככה הוא רוצה. בהנחה שהוא רוצה לעשות לטוב. מה הוא צריך לתת לה? בעינייך. הלאה, מה הוא צריך לענות לה? צריך להבין מה היא רוצה. את צריך, אז מה שאני מנסה לה? שאלות יותר רחבות. לא, אין פה שאלות, היא אמרה לה משפט, מה עכשיו צריך להגיב לה? מה יגיב לה? מה יעשה לך טוב שנהיה בקשר? נו, וזה, האם זה יגדיל את הסיכוי שהיא תרצה להיות איתו? הוא רוצה שהיא תהיה בת זוג שלו, בסדר? בוא נעשה גם. הוא רוצה שהיא תהיה בת זוג שלו, מההתחלה. הוא רוצה שהיא תהיה בת זוג שלו? כן, אז הכי טוב להתנתק ממנו. בשביל, בסדר, זה היצע שלך, זה נושא שיחה אחר. אוקיי, בהנחה שהוא רוצה לעשות לה טוב. בואו ננסח את זה. הוא רוצה לעשות לה טוב, שיהיה לה כמה שיותר טוב מלהיות איתו בקשר, לא כמה שיותר טוב בשביל לא להיות איתו בקשר. מה התשובה שהוא צריך להגיד לה? שאלה מה היא חושבת, איך אני מבין מהמשפט שלה? אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מבין מהמשפט שלה. את רוצה להגיד לי מה? כן. אבל תסביר את השאלה. למה? מה השאלה? השאלה היא מה הוא צריך לעשות כדי שזה יעשה לה טוב ושהיא תבחר בו מחדש. נכון, וכשמה היא אומרת, לא איזה משפט? תגיד שאתה לא יכול בלעדיי. לא, אל תשחק אותה שאתה לא יכול בלעדיי. אל תשחק אותה. נכון. אז הוא צריך לומר... רגע, שנייה, אז מה הבעיה? רגע, ולכאורה, כי אם הוא יגיד לה, אני לא יכול בלעדייך, החיים שלי כלום בלעדייך. זה ילחיץ אותה. ואם הוא יגיד לה, אני יכול בלעדייך, ואם הוא יגיד לה, אני יכול בלעדייך, אז זה אומר שהיא חסרת ערך בעיניו. אוקיי, אז יש משהו שאתה יכול להגיד לה. מה את צריך להגיד לה? אתה יכול להגיד לה, את מספיק חשובה לי כדי שאני אוכל לשמור איתך על קשר ושנתעדכן מה קורה אחד עם השני. אבל אנחנו לא מחויבים אחד לשנייה. את מדהימה. תשובה גרועה ביותר. כי הוא גם שיחק אותה שהוא יכול בלעדיה. את יודעת, מספיק חשובה לי, כאילו. וגם, אבל אנחנו לא מחויבים. הוא לא רוצה להגיד לה את זה, הוא רוצה להגיד לה מה, הוא יגיד לה אנחנו לא מחויבים, ותגיד מה, ויתרת עליי? מה זה לא מחויבים? מה, שכחת אותי? זהו. הוא צריך להחזיר לבת המטבע משהו. לא, הוא צריך להגיד לה... מה היא אמרה בסך הכל? להסביר אותה צד שלי. להגיד לה, את מדהימה, זה עונה על חלק ממה שהיא רוצה, נכון? ואחר כך להגיד, את שחקי אותה שאת יכולה בלעדיי. אבל זה נושא אחר, זה... יא לא, זה משהו אחר, זה להגיד, זה כאילו... יוצא מזה כאילו הוא לא זקוק לה והולך עכשיו... אבל רגע, אבל אנחנו עכשיו עונים על שאלה אחרת. את אומרת, איך הוא יכול לא להרגיש רגשי נחיתות, אז אם הוא יגיד לה, גם את לא יכולה בלעדיה, זה כאילו כי זה... זה לא רגשי נחיתות דווקא, לא, זה כאילו... מה, היא רצתה לשמוע... להראות לה שהוא מת עליה, אבל גם היא זקוקה, לא, זה בסדר. מה היא רוצה לשמוע? לא, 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 השאלה מה היא רוצה לשמוע, לא מה הוא רוצה להגיד לה. יש מה הוא רוצה להגיד לה, יש מה היא רוצה לשמוע. היא רוצה לשמוע, אני רוצה להגיד משהו. היא רוצה לשמוע... אתה זוכר שדיברנו על מה היא רוצה לשמוע? אתה צריך שיהיה לך שכל, לדעת מה היא רוצה לשמוע. תשובה גם מאוד פשוטה, דרך אגב. היא רוצה לשמוע שהוא לא יכול בלעדיה. קודם כל ניתן לה לשמוע את זה. למה? אבל היא רוצה לשמוע, רגע. אני לא רוצה את זה. רגע, אבל היא גם רוצה לשמוע שזה לא ילחיץ אותה, שהוא גם ישחרר אותה. אבל צריך לתת לה לשמוע גם את זה. שמצד אחד אני חולה עלייך, אבל כשאת תרצי אנחנו נדבר, אתה שתרחיץ. כן, אבל זה יכול ללחיץ אותה עכשיו. יש משפט, לא, הוא יכול להגיד לה, if you love someone, set him free. מה הבעיה?